בפרשה הקודמת, התורה מתארת את כל הקשיים שעושה אבי מלך ליצחק, לעומת העובדה שבבר שבע הוא חופר באר והכל בסדר, ויש לו שפע גדול. לומד מזה הרד"ק איזה דבר מאוד חשוב לדורנו. הוא אומר, דע לך שהקשיים שיש ליצחק באזור הפלישתים, באזור הדרום, מה שנקרא אזור עזה, זה רמז לעתיד. שיהיה לנו יותר קל ליישב את ארץ ישראל, ארץ שיבת עממים, מאשר ליישב את ארץ פלישתים. ורק בימות המשיח נזכה לכבוש אותם. אנחנו עכשיו, ברוך השם, זוכים לכבוש את עזה, לא את כולה, אבל חלקים נכבדים ממנה. ולפי דברי הרד"ק, זה אומר שאנחנו נמצאים ממש בתוך ימות המשיח. מה יותר משמח מזה?